דיברנו היום הרבה על דיגיטל, על מכשירים. תכלס, בסופו של דבר, כל מה שהמכשירים לא עושים, באים לשרת מטרה, המטרה העיקרית היא לצרוך ולייצר תוכן. זה, אם מנקים את כל המסביב, הדבר העיקרי שאנחנו עושים באייפון, במחשב, זה ליצור ולייצר תוכן, וזה בעצם אנחנו רוצים לדבר כאן על לאן ילך התחום הזה בשנים הקרובות. נטלי, נתחיל איתך, כי זה מתחבר למה שאיתמר דיבר עליו בהרצאה הקודמת, ומה שגם גולן הזכיר בהתחלה, כל נושא של פרסום במובייל, בדיגיטל, בעצם נשלט בצורה מאוד מאוד קיצונית על ידי שתי חברות, גוגל ופייסבוק, לוקחות את רוב ההכנסות מהפרסום, משאות מעט מאוד פירורים לשחקנים אחרים בתחום. זה מצב שהוא גזרה משמיים? יש בכלל משהו לחברות שרוצות להיכנס לתחום, יש בכלל מה לעשות? הנקודה שאתה נוגע בה היא נקודה מאוד חשובה, ואנחנו בבואנו בויולה גרוס, קרן ויולה צמיחה, שאנחנו מסתכלים על חברות בתחום האד-טק, אחת השאלות המרכזיות שאנחנו שואלים את עצמנו, האם יש מקום לעוד חברות בהינתן הדואופול ששולט ב-50% מהשוק הזה? וזו שאלה שמטרידה אותנו לא בגלל שהשוק הוא קטן, כי הרבה פעמים אנחנו פוסלים השקעה בחברות מכיוון שהשוק הוא קטן, אלא יותר מכיוון ש... ואגב, השוק הזה הוא רק הולך וצומח, כי הוא שוק עצום בגודלו. ב4 שנים הקרובות הוא עשוי לגדול לשוק של 400 מיליארד דולר, וגוגל ופייסבוק יהיו, אהלן, יהיו 60% ממנו, ו... זה לא שאנחנו חוששים שאין מספיק מקום לחברות אחרות, אלא יותר הדגש שלנו הוא על השליטה של החברות האלה, והסטאפ שנוצר בשוק הזה הוא שכל משב רוח קטן או כל החלטה שמגיעה מאותן חברות יכולה להשפיע בצורה דרמטית על החברות שאנחנו נשקיע בהן, מבלי שתהיה להן יכולת לצפות את זה או יכולת שליטה על זה, וזה יכול להפוך את הסירה מבחינתן. עוד נתון מדהיג שאנחנו רואים הוא שחלק גדול מהצמיחה שמגיעה היום בשוק האד-טק הוא מתכנס לכיוונן של פייסבוק וגוגל. על כל דולר שמגיע בצמיחה הזאת, 80 או 90 סנט מזה הולכים לגוגל ופייסבוק. יחד עם זאת, אנחנו בכלל לא פוסלים השקעות בתחום של האד-טק, ואנחנו ממשיכים להסתכל על חברות, ואפילו משקיעים בחברות או שמגיעות מתחום האד-טק, או שהמוניטיזציה שלהם מסתמכת על האד-טק, מכיוון שאנחנו מחפשים כמה דברים ייחודיים בחברות. זה יכול להיות או איזושהי ייחודיות בתחום הדאטה, או הדאטה אנליטיקס, או הקונטנט, או טכנולוגיה ייחודית, שהדואופול, או אחת מהחברות האלה, לא נמצא שם, או לא רוצה להיות שם, או לא יכול להיות שם. אנחנו מחפשים חברות שיש להן אינגייג'מנט מאוד ישיר עם הקהל הצרכני שלהן, ושזה מהווה איזשהו חסם מבחינת הדואופול. ואנחנו מחפשים חברות שיש להן, נגעו בזה בהרצאה הקודמת, שיש להן איזושהי תשובה למצב של הפאבלישר היום, שהוא מאוד תלוי בדואופול, ומחפש דרכים אחרות לשרוד ולהמשיך לפעול בצורה שאינה תלויה באותן חברות. ואני אוסיף ואומר גם ש... זה אחת הפעמים הבודדות בהיסטוריה ששוק כזה עצום נסמך על שתי חברות, או שחלק שיש בו דואופול כל כך חזק, ונשאלת השאלה עד מתי הרגולטור יישב מהצד וייתן לזה לקרות. ושאל שואלים בכלל הרגולטור יכול לעשות משהו, הרי זה שוק מאוד ביזור, זה לא שיש לך רגולטור אחד שיכול לטפל בהכל, הרי הם פועלים בארצות הברית ובאירופה ובישראל ובסין, זה מלא רגולטורים נפרדים. יש בכלל רגולטור שיכול, וכולם מוזמנים לענות על השאלה מי שרוצה, יש בכלל רגולטור שיכול לרסן את החברות האלה, את אפל, את פייסבוק, את גוגל, זה משהו אפשרי בכלל? היי, מצטער על האיחור. אני חושב שאם לא הצליחו לעצור את גוגל בסרט, ששם יש להם מונופול הרבה יותר אגרסיבי מתחום הפרסום, ופייסבוק יש להם מונופול הרבה יותר אגרסיבי בעולם הסושיאל, אז לנסות לחסום אותו בצד המוניטיזציה שממנו עושים הכנסות יהיה אפילו יותר מורכב, כי שם עוד יש להם יותר תחרות מהמיין קור שבו הם משתמשים. אני מאוד יהיה לי קשה לראות את זה קורה. ומכיוון, אתה רוצה? כי אני יודע גם שהסנטימנט בארצות הברית, לפחות מאנשים שאני מדבר איתם וכו', הוא דווקא הם נורא באמריקה מאמינים של, אתה יודע, תן למנצח לקחת הכל, ולא בהכרח. כאילו, הגבלים העסקיים שם זה קצת יותר עדין מאשר בארץ, בעיניי. אז אני לא רואה את זה קורה.
לי יש דווקא הבחנה טיפה שונה, וזה נוגע דווקא לתחום של האודיו שאנחנו מגיעים ממנו, search באודיו, שזה דיבור טבעי עם מכונות, ושם אני רואה שהחברות המתחרות נותנות בראש לגוגל. זאת אומרת, הכניסה דרך האקו אלקסה או דרך כל voice assistant שקיים שם. אף אחד לא מצפה לשמוע את גוגל מאחורי הקלעים נותן את התוצאות, ולכן אני רואה פעילות ענפה שקורה בניסיון לקעקע את ההגמוניה של גוגל במקום הזה. מצד שני, דווקא שאתה משחיק, אתה מדבר על אלקסה, אז שם יש לך אולי מונופול של חברת ענק אחרת, של אמזון. זה לא שכאילו תחום האודיו, בהקשר שלו של סייעות קוליות, הוא נתון לשחקנים קטנים גם שם, הכל מתנקז לחברת ענק אחת. במקרה שם זה דווקא בינג שמשמש להם את המנוע חיפוש מאחורה, כן. ואתה רואה הרבה פעמים הסכמים בין החברות. ועדיין, גם עוד חברת ענק, זה הכל כאילו מעדון סגור כזה. באופן כללי אנחנו נמצאים בעידן שבו מי שיש לו סרבר מרכזי גדול וחזק, הוא תופס יתרון ביחס לכל, לשניים ולשלישיים בתור. אז השאלה היא אם רוצים להתייחס בכלל לנושא הזה של תחרותיות ומונופוליזם בתחומים האלה, כלכליים, צריך להסתכל על זה מנקודת מבט של ביזור של הדאטה. זאת אומרת, ברגע שיהיו מנגנונים שדאטה יוכל לאסף על ידי אינדיבידואלים או על ידי גופים קטנים או מרקט פלייסס של דאטה, בבת אחת ייווצר קר שבו חברות קטנות יחסית יוכלו להתחרות עם החברות הגדולות. כרגע פשוט אנחנו מקבלים מספר שירותים בסיסיים בחינם, ג'ימייל ועוד איזה אפליקציית מפות ואולי אפליקציית סושל, ובתמורה לזה אנחנו נותנים את כל הדאטה שלנו שמתרכז בסרבר אחד מרכזי אצל אחד מארבעת השחקנים שמנית קודם. אני רוצה לחזור את הנושא של הפאנל ושל התוכן. אור, אתם, כמו שאמרת לי כשדיברנו, לא חברת אנליטיקס, אתם חברה שמנתחת, כן מנתחת תעבורה, כן עושה ניתוח של טראפיק, אבל לא ברמת האתר אינדיבידואלי, אלא בעצם ברמת השוק, ברמת המרקט, ומזהה מגמות, טרנדים, ומאפשר בעצם כלי מודיעין, אפשר להגיד, לחברות שמתמודדות, שפועלות בתחום הזה. ואני רוצה, דיברנו בעצם על העתיד של המובייל, איפה הוא הולך, ודיברנו קצת על התחום של אפליקציות מובייל שעכשיו, הרגשה שזה כאילו זה הדבר הכי דומיננטי והכי חזק, אני רוצה להביא כמה נתונים. ברבעון האחרון משתמשי אנדרואיד בילו 325 מיליארד שעות באפליקציות, ובארצות הברית הפרסום באפליקציות צפוי לגדול השנה ביותר מ-30%, להגיע ל-45.3 מיליארד דולר. ואתה בעצם אומר שמה שאנחנו רואים עכשיו, את כל הכביכול הסקסוס הזה באפליקציות, זה אולי מטעה, כי בעצם זה תחום שהוא נמצא לקראת סיום תפקידו ההיסטורי. אז בואו באמת ניקח את זה לדיון, אפילו נשאל כאן את החבר'ה, מה הם חושבים? זה תיאוריה שאני בונה אותה בתקופה האחרונה, ובאמת דיברנו על זה לפני. אז אני אור, אני מנכ"ל של סימילר ווב. אנחנו עושים, קוראים לזה מרקט אינטליג'נס, זה כאילו מודיעין שוק. אנחנו בעצם מודדים מאות מכשירי פלאפון ומחשבים כל חודש, ורואים איך האינטרנט מתנהג, ועושים על זה דוחות. אז אנחנו ממש יושבים ומספקים שירותי מודיעין תחרותי וכדומה על כל עולם הדיגיטל. ואחד הנושאים המעניינים שיש עליהם הרבה דיבייט, לאן עולם המובייל, שהוא עולם יותר חדש מהדסטופ, איך הוא יתקדם, down the road, בעצם בין הנושא של מובייל ווב לאפליקציות. יש הרבה מאוד מלחמות בעולם הזה. אפל מאוד דוחפים את כל השוק יותר לנושא של אפליקציות, כי יש להם את האייטיונס, זה עושה להם המון המון כסף. גוגל, לעומת זאת, מנסים מאוד לדחוף לכל העולם של המובייל ווב, ששם הם דווקא החזקים. ואחד הדיונים שהיה לנו פנימית, שאנחנו עושים דוחות על הנושא המובייל, כאילו לראות את השימוש של היוזרים, איך הם משתמשים באפליקציות, אחד הדברים המעניינים שראינו והוצאנו על זה דוח שנה שעברה, שהפלאפון שלנו הפך להיות כמו בית קברות של אפליקציות. כאילו בממוצע למשתמש יש מעל 200 אפליקציות מותקנות, אבל בסוף היום אם הוא משתמש ב-10 זה כאילו הישג משמעותי. ורוב ה-10 אלו בסוף אותם אפליקציות של קומיוניקיישן, שזה הוואטסאפ, מסאג' והסושיאל. וטיפה דפדפן. וכל השאר זה כזה, הן יושבות לך, אבל אתה כמעט ולא משתמש בהן. ואחד ההנחות שאנחנו דיברנו עליהן פנימית, שאנחנו לא יודעים אם הם יקרו, זה איזשהו משהו ששמנו לב, שההתנהגות הזו במובייל מאוד מזכירה את עולם הדסטופ לפני 10 שנים, לדוגמה, או יותר, שבו בעולם הדסטופ, אני לא יודע, רובכם בטח זוכרים, אבל פעם כל דבר היית צריך להוריד
אפליקציה לדסטופ, היית רוצה קליינט של אימייל, היית מוריד אאוטלוק, היית רוצה וורד, היית צריך להוריד אותו לתוך המשב, להתקן אותו, אותו דבר פוטושופ, משחקים, היית צריך להוריד, ומהר מאוד, ברגע שהאינטרנט התחזק והפך להיות מהיר ויציב, אז הכל עבר לווב. ובעצם היום שאני מתקין חדש, מחשב חדש, אני לא מתקין עליו כלום, פשוט פותח דפדפן, בתוך הדפדפן יש לי ג'ימייל, יש לי גוגל דוקס, יש לי וורד אדיט, פאורפוינט כזה של אדיטינג, כאילו הכל נמצא, אני לא מוריד כלום במחשב יותר. והשאלה שאנחנו אלינו, אם באמת עולם המובייל הולך לאותו כיוון, כאילו היום שזה חדש והאינטרנט לא מספיק חזק בעולם המובייל, אז אתה צריך להוריד את כל האפליקציות הכבדות האלו למכשירים, וכל פעם אתה צריך להתקן, והיום אני כבר ראיתי שהאפליקציה של פייסבוק וזה, זה כבר 300-400 מגה, כל פעם שאני צריך לעשות עדכון, וזה די מעיק. יש לי 100 אפליקציות, צריך להתקן אותן כל הזמן ongoing. והשאלה, וגם מה שקורה מבחינת המפתחים, שאני מפתח אפליקציה, אז אני צריך לתמוך אותה לאנדרואיד, אני צריך לתמוך אותה ל-iOS, אני צריך לתמוך אותה ל-iPad, אני צריך לעשות 1001 אדפטציות, וואל, שזה אתר, אז הוא תומך הכל בבת אחת. אז מצד המפתחים, עדיף שלא יהיה אפליקציה, עדיף שיהיה יותר וובי, זה מקל מאוד על הנושא, וגם העדכון, והכל זה כאילו בקלאוד. זו שאלה שבאמת שווה לדיין עליה, שבעצם איפה אתם רואים את העולם המובייל מתקדם? אז אנחנו חוזים שבסוף זה יתכנס למה שקורה בדסטופ, שביום שהאינטרנט יהיה, לא יודע, לא 4G, 8G, והאינטרנט יהיה מאוד חזק, אז לא יהיה את הצורך הזה להוריד אפליקציה, ופשוט הכל יתבסס וויב. אני רוצה אולי לשמוע דווקא את התשובה של בן לנושא, כי בן אנוש מייסד אודיו בוסט, אתם בעצם חברה שמפתחת מנוע חיפוש מבוסס AI לתכני אודו, שגם עושה להם קטלוג וסריקה וניתוח של התוכן שלהם והצוותו בהקשר, ומה שאומר שאתם בעצם, אם אני לא טוען לכם אפליקציה פר סה, יש לכם את האתר שלכם ואתם סקיל באלקסה וכאלה דברים, זאת אומרת, אתם כביכול מייצגים את המגמה שאור מדבר עליה, אני מדייק? צורה זאת או אחרת, אנחנו מאוד דומים לגוגל מהבחינה הזאת, רק שגוגל עשתה את כל הסרט שלה על ידי אינדוקס של אתרים והפניית פוינטרים לאתרים שונים. אנחנו עושים את הכל במרחב האודיו, זה אומר שהיות ואודיו הוא נמוג ברגע שאתה מעלה אותו לאוויר, אנחנו נדרשים בעצם להעביר אותו לסרברים שלנו, אנחנו מקליטים את כל האודיו שמדובר היום בפודקאסטים וברדיו האמריקאי, מאנדקסים אותו, מקטלגים אותו, יוצרים אותו יחידות מימים או רעיוניות שיושבות אצלנו בדאטאבייסים, ואנחנו משדרים אותו כתשובות לשאלות שמגיעות בכל מיני אאוטלטים. האאוטלטים האלה יכולים להיות מגוגל הום, האקו אלקסה, יצרני המכוניות כולם בלי יוצא מן הכלל, לכולם יש voice assistantים היום, חברות הקונסיומר אלקטרוניקס, כולם מכניסים איזשהו אלמנט של AI או של discussion על בוטים מול האנשים, והתשובות שמגיעות בעצם הקלטות שיצאו מהתנור. לפעמים זה יצא לפני מספר שניות, לפעמים זה יכול להיות משהו שיצא לפני מספר שנים. אז אתם בעצם דילגתם לגמרי על השלב של האפליקציה שרק לפני שנתיים שלוש, שהיה כאילו must לכל סטארט-אפ חדש שעושה משהו consumer facing באיזשהו מובן. נכון, גם אנחנו, כמו שגוגל בשלמים הראשונים שלה, את רוב הטראפיק שלה היא קיבלה בעצם מ-MSN או מיהו, כשהיא עבדה תחתם, ולעומת זאת היה לה אפליקציה משלה, או היה לה וובסייט משלה שנקרא google.com. גם אנחנו, יש לנו אפליקציה שלנו כדי לבדוק את האינטראקציה הראשונה עם אנשים, וכמעט תמיד בסוף משתמשים ב-API שלנו כדי להזין את האפליקציות הסופיות. ומה אתה חושב על המגמה או הכיוון שאור מזה? זה נראה חושב באמת משהו שכיוון שהמובייל ילך אליו? נראה לי, בהתחשב בעובדה ששלושה מיליארד איש עכשיו מצטרפים לאינטרנט בשנים האלה, ממש שאנחנו, תוך כדי זה שאנחנו מדברים, וזה שלושה מיליארד איש שלא היו מחוברים אף פעם לתשתיות שאנחנו התרגלנו אליהן ולא עברו את האבולוציה שלנו, נראה לי אך טבעי שבסופו של דבר היחידת קצה תהיה כמה שיותר פשוטה, וזה עובד בקנה אחד עם הרעיון שבסופו של דבר הכל הופך להיות וובי. אז מבחינתי אני לגמרי איתו. אני מסכים בגדול, אני חושב שזה, כי זה טרנד שפשוט ראינו אותו קורה באמת בהרבה, אם זה פעם בעולם היו המון המון מסעיות ומעט מכוניות פרטיות, אז עדיין יש מסעיות ויש הרבה הרבה מכוניות פרטיות, ואותו דבר ראינו את זה בדסטופ מן הסתם. בסוף זה משחק של כוח חישוב מול חוויית משתמש, כאילו מה אתה רוצה, מה היוזר צריך לעשות עם המכשיר עצמו, ומה אתה מסוגל לתת לו בחוויה וויבית. בהתחלה, כשהיו משווים פיתוח וויב לפיתוח קליינט סייד, לא יכולת לעשות כלום בוויב, החוויה הייתה נוראית. היום, כאילו, באמת עם חברות כמו גוגל וחברות שקידמו את העולם הזה, דרך אגב, עדיין אני חושב שיש,
עדיין הווב לא ב-100% איפה שהקליינט נמצא, אבל הוא כבר עבר כאלה מרחקים, שזה פשוט כמו שאור אמר, זה הופך את הבראוזר שלנו לאיזה סימלס אוס כזה, שאנחנו רצים בפנים ועושים כמעט כל מה שאנחנו צריכים, אבל עדיין, דרך אגב, אני נגיד רוצה את הוורד של מייקרוסופט, כי אני פריק של, או אקסל של מייקרוסופט, נגיד דוגמה יותר טובה, אז כדי לעשות כאילו דאטה קראנצ'ינג רציני, אז אתה יודע, אז אני מוריד אקסל, ואני חושב שגם בעתיד, אז יהיה לך את ה... אבל זה בטח יעבור ל-90-10 כזה, כאילו 90% מהאפליקציות יהיו בקרום, כאילו בבראוזר של חרום, אתה יודע, וזה בעצם יהיה למעשה אתר מובייל, ויהיו בטח 10% מהאפליקציות שידרשו כוח חישוב רציני, שידרשו פרוססינג פאור, ולא תרצה את התעבורה הזאת של הלוך חזור ודברים כאלה, ואתה כן תתקין אותם, אבל הרוב יעבור כנראה לווב. נטלי, בהקשר שלך אולי, זה שיקול שמנחה אתכם בהשקעות שלכם, שאתם מסתכלים על סטארט-אפים, אתם רואים, אם חושבים כאילו אפליקציה, חושבים ווב, זה שיקול שמנחה אתכם בהחלטה להשקיע בהם? לא, לגמרי זה לא שיקול מבחינתנו, אבל אם נחבר את זה לעולם של ההשקעות, אז אפשר לראות שבשנים האחרונות כמעט ולא נעשות השקעות בחברות אפליקציה, מה שהיה פעם יחסית נפוץ, אבל כמעט כל סטארט-אפ שהוא עכשיו מקדם אפליקציה, קשה לו מאוד למצוא מימון, ואני חושבת שזה מתחבר. כמובן שהחברות הגדולות יש להן גם את האפליקציה וגם את הווב, ואם הם יראו שרוב השימוש הוא בווב, אז מן הסתם כנראה שיזנחו את האפליקציה לאורך השנים, מה גם שכמו שאור אומר, השחזוק של זה וכל הזמן העדכונים והכמות של הדב-אופס שצריכים כדי שהכל יעבוד בצורה שוטפת וטובה, זה דבר שמקשה מאוד על ההתנהלות, ולכן בזמן שהאינטרנט והדסטופ ייתנו את הפתרון, אז אני לא רואה סיבה שיעבדו באפליקציה, ופחות ופחות חברות יפתחו אפליקציות שהן רק אפליקציות, כי לא יהיה להם מימון לזה. אבל אם אני יכולה לחבר את זה גם לעולם שאנחנו ראינו לאחרונה, עשינו השקעה בחברת פלייבאז, שהיא נותנת פתרון עבור פאבלישרס מבחינת הקונטנט. אז גם מבחינת הפאבלישר, אנחנו רואים את המגמה של לעבור לבראוזינג יותר דרך המובייל, בין אם זה טאבלט או טלפון, את הצורך ליצור קונטנט שהוא הרבה יותר אינגייג'ינג, ולכן ראינו פוטנציאל מאוד גדול בחברה כמו פלייבאז שהיא נותנת כלים עבור אותם מפרסמים שנכנסים דרך הברנדד קונטנט. זה הוזכר קצת במצגת הקודמת שאחד הטרנדים החמים היום של עולם הפרסום לעזוב את המודעות הדיספליי באמת שהן מפריעות לאנשים, ויש את כל מגמת האד בלוקרס שאנחנו רואים אותה. אחד הדרייברים של זה זה גם נושא המעבר לגלישה במובייל ובטאבלט. בן, אני רוצה לחזור אליך, אתם כמו חמש מתעסקת ב... נגיד זה ככה בקצת בקטלוק של תכני אודיו, כמובן שאתם עושים הרבה יותר מזה, ובמשך הרבה שנים אודיו היה כזה האח החורג של הווידאו והמובייל, שהווידאו והטקסט ברשת, הוא יחד את יוטיוב לוידאו, והיה לך הרבה וידאו והרבה טקסט, אודיו תמיד היה כזה, לא היו לך פלטפורמות טובות לאודיו, לא היו לך אפליקציות טובות לאודיו, לא היו לך כל כך הרבה תכני אודיו. עכשיו אני בדרך כלל כאן אוהב מאוד לשמוע פודקאסטים, יש לי עכשיו בקיו 20 פודקאסטים, זה משהו שלא היה לפני שנתיים, שלוש, יש הרבה תכני אודיו שמתחילים להגיע, יש הרבה פתרונות טכנולוגיים בתחום אודיו שמתחילים להגיע, אתם אחד מהם. למה זה קורה עכשיו? מה השתנה שפתאום עכשיו אודיו זה דבר שמתחיל לתפוס ולצבור תאוצה? אז יש כמה תופעות שפשוט אני חושב שנשזרו יחד וקרו פחות או יותר באותה תקופה. אחד זה כמובן זה שאנחנו כולנו נושאים את הסמארטפונים אצלנו והכל נגיש, אז אנחנו יכולים לעשות את הטרנזיסטור הקטן שלנו איתנו. הדבר השני זה, יש תופעה של מולטיטאסקינג שהולכת וגדלה. אם מסתכלים על החישוב של כמות הפעולות המקביליות שאנשים עושים, אם זה הסתכלות על מספר מסכים, אם זה שהייה במטבח תוך כדי זה שהם צופים בטלוויזיה, תוך כדי שהם מדברים בטלפון, אז המולטיטאסקינג הזה הוא הופך להיות קר, הרבה יותר ניכר אצל האוכלוסייה. ואודיו זה פשוט המולטיטאסקר האולטימטיבי, כי אתה צריך עיניים, אתה צריך ידיים, אתה יכול לעשות את מה שאתה רוצה לעשות ועדיין להמשיך להשתמש בזה בניגוד להגיד לקריאה של מאמר או צפייה בווידאו. והדבר השלישי שאני חושב שקרה מסוף 2013 זה ההתבגרות של הטכנולוגיה בנושא הזה של שפה טבעית. זה פעם ראשונה שבאמת הצליחו להגיע לאיכות מספיק טובה כדי לתת שירותים ראשונים בכל בעולם, ומתוך זה נגזרו המון המון תהליכים של יכולת לייצר את האינטראקציה הקולית ולייצר מתוך זה אלמנטים של אינדוקס של תוכן. שלושת התופעות האלה ביחד גרמו למצב שבו אודיו, שזה בעצם
התקשורת הראשונית ביותר בין אנשים. זאת אומרת, אפשר ללכת עד איזה שני מיליון שנה אחורה לתקשורת שפתית, בעוד שדרך מסך, עם כל הכבוד, או דרך קריאה, כמה אלפי שנים אחורה, מבחינה אבולוציונית. אז אנחנו מדברים פה על משהו שהוא מאוד קמאי, באמת באוכלוסיות שהן אוכלוסיות שיחסית במדינות מתפתחות, אנחנו רואים אדפטציה הרבה יותר גבוהה של נושא האודיו. נגיד, במפעלי ייצור בסין, אסור להם לגעת במכשיר, ואסור להם להסתכל על המכשיר בזמן שהם נמצאים על פס הייצור, אבל כן מותר להם להשמיע באוזניות. אז כל האינטראקציה שלהם והטוקבקים שלהם, זה הכל בהקלטות. זאת אומרת, הם שומעים איזשהו פודקאסט, וכולם מתייחסים על זה, מקללים חזרה את הדובר, והכל בהקלטות. ויש לך רצף פשוט של הקלטות, כמו בוואטסאפים של הילדים. אז אתה רואה פשוט שהתופעה הזאת היא תופסת במקומות שבהם לא עברו אינדוקטרינציה לטקסט. זה נראה להם הרבה יותר טבעי לדבר מאשר לכתוב. בסין גם רוב ההודעות הקוליות הם במקום בוויצ'אט בסין, אז הם מקליטים את עצמם. נכון. רוב ההודעות. גם אצל הילדים. דרך אגב, אני תמיד רואה את הפודקאסט כמו המהפך שעבר על הטלוויזיה, אבל בטלוויזיה הכל עבר להיות ל-VOD, Video On Demand, אז הפודקאסט זה רדיו On Demand. אתם פעם הייתי צריך לבחור תחנה כדי לשמוע נושא מעניין שדברים עליו, זה אף פעם לא עובד. פודקאסט, אני בוחר מה אני רוצה לשמוע, וזה, לכן שזה תפס. אז אם פודקאסט זה המשך של ה-VOD, השאלה מתי הגיע הנטפליקס של הפודקאסטים? יש לנו את אודיבול, אבל זה לא ממש כאילו תופעה ברמה של נטפליקס. אודיבול זה מעולה. כן, אבל זה ספרים, אני לא אומר שזה פודקאסטים, אבל יש פודקאסטים בתשלום בפלטפורמה שלך? יש קצת פלטפורמות שעושות בתשלום, אבל לא יודעת, נגיד הפלטפורמות הכי חזקות היום זה NPR, הם חינמים, גימלט זה חברה פרטית, אבל הפודקאסטים שלהם חינמים בעיקרון. אין פלטפורמה שהיא בתשלום של תכני פרימיום, זה משהו שאתה חושב שיכול לקרות? אגב, לגבי הערתך, לגבי אודיבל, אני חושב שזה חלק משמעותי מההכנסות של אמזון, זאת אומרת, משמעותי זה כבר יחסי, כי יש להם מחזורים כאלה גדולים, אבל כשהם יקנו לפחות על ידי אמזון, לדעתי היה להם כבר מחזור אז של קרוב לחצי מיליארד דולר. אבל הם, כמו שאמר אור, הם ספרי אודיו, הם גם עושים קצת פודקאסטים, אבל בעיקר ידועים בספרי אודיו שלהם. פיני, אני רוצה לעבור אליך אופטימוב, אתה מנכ"ל אופטימוב כמובן. אתם עושים טכנולוגיה שמסייעת לחברות בניהול מערך שיווק ופועלת למקסם שווי לקוח. ויש לכם כלים שמאפשרים להבין באופן עמוק התנהגות לקוחות ולתכנן פעולות על בסיס תובנות מונחות AI. ומה בזמן הקצר שנותרנו, אני רוצה לדבר על נושא שהוא מאוד נפיץ, זה הנושא של הפרטיות. וכולם מדברים על הפרטיות וכמובן כל התוכן שאנחנו יוצרים, צורכים וזה, הכל בעצם משמש אחר כך לבניית מודלים של המשתמש שלנו ודאטה וזה. ואני רוצה לקחת את זה לכיוון קצת אחר, כי תמיד אנחנו מדברים על הפרטיות, זה טוב, זה רע, מה יקרה? אתה אומר בעצם, הקרב הזה כבר מת, הפרטיות כבר מתה, עזבו אתכם, צריך להסתכל על השלב הבא. ומה השלב הבא זה בעצם? אוקיי, תודה. אז אני באמת אציג את עצמי קצת, כי לא יצא לנו כל כך. אז קוראים לי פיני אקואל, אני אחד המייסדים והמנכ"ל של אופטימוב, חברה שקמה ב-2009, סיפור מעניין בשוק הישראלי, בוטסטראפ רוב השנים, לפני שנה גייסנו 20 מיליון דולר, 150 איש, וכרגע אני גר בניו יורק ועובדים עם הרבה חברות מעניינות. ספציפית אני מגיע מהעולם של, אפשר לקרוא לו בהרבה שמות שהוא עבר לאורך השנים, זה דאטאבייס מרקטינג, one-to-one מרקטינג, לויאלטי מרקטינג, מועדוני לקוחות, CRM מרקטינג, היום אנחנו קוראים לזה ספציפית ריליישנשיפ מרקטינג, כלומר זה כל השיווק שאני עושה ללקוחות שלי, לקוחות שאני מכיר, שיווק ללקוחות קיימים. רק אבקש לך להתקדם, כי אנחנו ממש לקראת סוף המושב, אני רוצה שתגיע לנושא העיקרי של השאלה. כן, אז לגמרי. אז בעצם מתוקף הזווית הזאת, אנחנו בחברה מאמינים באיזושהי תחזית, שבעצם customer data בעולם יהפוך לקומודיטי. כלומר, כבר היום אנחנו רואים איזושהי מגמה כזאת, שיותר ויותר קל להשיג third party data ודאטה של חברות. אנחנו מאמינים שאם נסתכל 10-20 שנה קדימה, זה ממש יהיה זול ונגיש, זה יהיה קיים בכל אחד מהמרקטינג צ'אנלס, אם זה אצל פאבלישרס, אם זה בגוגל ופייסבוק, אם זה אצלי בבית בדאטאבייס שלי. ואז המשמעות של זה שה-CRM דאטאבייס של חברות למעשה יהיה אוכלוסיית העולם. וברגע שזה מה שקורה, אנחנו רואים מצב שכמעט כל השיווק יהפוך לשיווק שעובד במיינדסט של ריליישנשיפ מרקטינג. כלומר, זה לא מיינדסט שאני מפרסם ואני מחפש פוקטים של אנשים שיראו אותי ואני אעשה שם ROI יותר טוב. זה מיינדסט שאני מחפש להתחיל שיחה עם אנשים שאני בגדול כבר מכיר בגלל הדאטאבייס. מה שזה מייצר, זה מייצר שני דברים. פעם אחת, ארגוני השיווק משתנים והופכים לסוג של מרקטינג סטודיו. זה אומר שהם כבר צ'אנל אגנוסטיק, אין לי שם ארגון אימייל, ארגון מובייל, ארגון אקוויזישן.
יש לי סוג של סטודיו שעושה את הכל, שבעצם הוא מתמחה בלקוח. ועוד דבר שהסטודיו הזה צריך, זה שיהיה לו המון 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 התמחות בדאטה סיינס, כדי to make sense of all of this data. כי יש המון המון דאטה, אבל היכולת להיות נורא נורא מדויק ולהיות רגיש עם איך שאנחנו מדברים עם הלקוחות, כדי לזכות בסוף בליבם ובנאמנות שלהם, זה בעינינו משהו שהשתלט על העולם, וזה גם קצת מגלומני, כי זה קשור אלינו, זה מצחיק. ואולי ככה בקצרה, באותו נושא, כל אחד מחברי הפאנל מחשבה על נושא של פרטיות ודאטה? תשמע, ברגע שאני הבנתי שגוגל קוראים כל אימייל שאני מוציא ומשתמשים בו, ורואים כל דבר שאני מחפש, ופייסבוק רואים את כל החברים שלי והתכתבויות, וקוראים את כל מה שאני עושה בוואטסאפ, ואפל רואים את כל הטביעת אצבע שלי שאני פונה את המכשיר, ורואים את התמונות שלי, ועכשיו גם במכשיר החדש יש להם גם את הפייס רקוגנישן שלי, הבנתי כבר שאין יותר פרטיות. הגדולים יש להם הכל, ואמזון יודע כל מה שאתה קונה. יש להם את כל המידע הזה, והם גם משתמשים בו. וזה משפר בסוף אותנו כחברת הצרכנים. אנחנו צריכים להבין איך העולם החדש הזה יתנהג, ולדעת מה ההשלכות שלו. נטלי? גם אצלנו הנושא של פרטיות, אנחנו גם בודקים אותו תמיד בכל החברות שאנחנו משקיעים בהן עד היום, לא הלחיץ אותנו או לא הכריע את ההחלטה שלנו לא להשקיע בחברה מסיבה כזו. אני דווקא, יש לי טיפה הסתכלות טיפה שונה, אני חושב שהפתרון לבעיית בנושא האיסוף האינפורמציה הזה ואובדן הפרטיות, הוא נובע יותר אם התחילו לשלם בעבור דאטה פרטי של אנשים. זאת אומרת, ברגע שדאטה יהיה לו תו מחיר ולא נקבל רק איזשהו שירות אפליקטיבי או לשימוש בפייסבוק בחינם והשתמשו באינפורמציה שלנו למסחר אותה בצד השני על ידי פייסבוק, אני חושב שאז פתאום נתחיל להבין את המשמעויות של מה העלות של הפרטיות שלנו. וזה ישנה, זה יהיה game changer מבחינה הזאת. טוב, אז תודה רבה לחברי הפאנל, היה מאוד מרתק, תודה שבאתם ותודה למי שנשארו איתנו כאן. תודה רבה.